ב-14 במאי. או 15 במאי, מתי זה היה? אני חושב שזה 14 במאי. היינו במחנה שלנו בחולדה, מישהו צועק, בואו מהר, חדר אוכל, בן גוריון מכריז על המדינה. אז רצנו לחדר האוכל, באופן יוצא מן הכלל, לכבוד המאורע, הרשו לנו להיכנס לחדר האוכל הקדוש של חולדה, ושמענו את הנאום של בן גוריון, שממש לא עניין אותנו, וכל האירוע נראה לנו מגוחך ומיותר. מה הם העסקנים שם מתעסקים ונאומים בקרב, אם תהיה מדינה או לא תהיה מדינה, והיא יוכרע פה אצלנו, בכל הארץ. אבל בכל זאת הייתי סקרן על דבר אחד, ממש סקרן. איך יקראו למדינה הזאת? וברגע שאומר המדינה היהודית היא מדינת ישראל, יופי, שמענו, יצאתי משם. בחוץ נפגשתי באיזה מפקד מחלקה של גדוד של חן, שהוא האח של בחורה שעבדה אצלי בבעלי התעשייה, והייתה חברה טובה שלי. והתחבקנו והתנשקנו ואמרנו שלום. ויותר לא ראיתי אותו משהוא נהרג כעבור יומיים שלושה. ואנחנו קיבלנו את המשימה לכבוש כפר שנקרא אל-קובאב. אל-קובאב זה היום נקרא משמר איילון. בכביש הישן לירושלים, כשעוברים מיפו לרמלה, אחרי רמלה הכביש עושה מין עיכול כזה, ושם נמצא המקום. התכוננו לקרב גדול, אבל כשאנחנו הגענו, הכפר היה כבר ריק, וכבשנו כפר ריק, אחרי כל ההכנות הגדולות. ובלילה שמענו המצרים חדרו לארץ, פלשו לארץ. המילה פלשו, שנכנסה למילון, היא מאוד מטעה, ושמצרים אף פעם לא פלשו לשטח שנקבע למדינת ישראל. הם נשארו בשטח שנקבע למדינה הערבית. אבל זה ככה טושטש. האמת שגם לא ידענו אם המצרים יעצרו, איפה הם יעצרו. כל פנים בלילה בבוקר הביאו אותנו בשיירה לתל נוף. כל הגדוד שלנו התמקם בתל נוף, והחלה המלחמה האחרת.